יבוא יבומס דף חוף, ג', אנחנו מתחילים שמונה שורות מסוף העמוד הקודם ורב יוסי ברב יהודה היי בת אשת אביך מה יביד לי אנחנו ראינו כאן בברית המחלוקת בין תנא קמא לרב יוסי ברב יהודה תנא קמא מביא יש שני פסוקים פסוק אחד כתוב ערווה את אחותך בת אביך ובת אמך וכולי לא תגלה פסוק שני, ערוות בת אשת אביך מולדת אביך אחותך היא גם כן לא תגלה. זאת אומרת, אומר תנא קמא, מי שבעל אחותו שהיא גם בת אשת אביו, היינו לא אחותו מאונס, חייב שני אליוים. רבי יוסי ברבי יהודה אומר, לא, יש מיעוט, אחותך היא, רק משום אחות אתה חייב, ולא משום בת אשת אביך. אז אם ככה, ורבי יוסי ברבי יהודה, היי בת אשת אביך, מה יביד לי? מה לומדים מפה? אז הוא אומר לדרשה אחרת, מי שיש לו אישות לאביך בה, דווקא אם הוא בעל אישה שיש בה איזה עניין של אישות, פרט לאחותו שנולדה משפחה או מעובלת כוכבים, שאין אישות לאביך בה, אין אישות בשפחה, רש"י מביא את הפסוק, שפחה עמד דומה לחמור ואותו דבר אקום, כתוב אחר כן תבוא, וב, תבוא אליה ובעלתה, באשת יפת תואר, אבל לפני כן לא. הלכות כזאת הוא לא חייב. שואלת הגמרא, והיום מפרט לאחותו מאנוסה. היינו דווקא אחות מאישות תקינה. עונה הגמרא, הוא לא מציתה מרתה. זה מוכח שאי אפשר להגיד ככה, למה? מדרובה, דרובה רמי. כתיב ערוות בת בנך או בת בנך, עוד פעם, ערוות בת בנך או בת בתך, לא תגלה. מה אתה שומע? אה, בת בנה דידה של אשתו. ובת בתה דידה שרי. דווקא בנך ובתך, האש של אשתו מותר. וכתיב פסוק אחר, ערוות אישה ובתה לא תגלה את בת בנה ואת בת בתה. הכיצד? כאן באונסין, כאן בנישואין. מפורש, התורה רמזה, ביתו מאונס. זאת אומרת, בנו מן הנישואים, קרוי בנו, ביתו מן הנישואים, קרויה ביתו. אז אם ככה, גם מפה מוכח שאחותו מן האונסים, גם לקראת אחותו, אחותו. אם כתוב, ערוות אחותך בת אביך, זה לא אף דווקא מן הנישואים. אלא גם מן האונס. או, אז ודאי הפסוק בת אשת אביך בא למעט אחותו מגויה או משפחה. אומרת המרה והי מפרט לחייבי לוי. פרט, אם אבא שלו בא, למשל אבא שלו התחתן עם ממזרת. הוא נשא ממזרת והוליד שהיא לא נקראת אחותו. ונלמד מכאן שלא תופסים קידושים בחייבי לוי. אמר רב פופס זה לא נכון, חייבי לוין תפסר בו קידושין בכתיב. כי תהיינה להי לא שתי נשים מאחת אהובה ואחת שנואה. מה זה? וכי יש אהובה לפני המקום יש שנואה לפני המקום? אלא, אהובה הכוונה אהובה בנישואיה, שהנישואים כשרים. ושנואה, שנואה בנישואיה. היינו איסור לה. ובכל אופן אמר רחמון כי תהיינה, היינו שתופסים קידושין. טוב, אז עזבנו חייבי לוין. ומפרט לחייבי כריתות. שאם אדם בעל חייבי כריתות והוליד בת, היא לא נקראת אחות של הבן הזה, אחות של בנו. אמר עובר, אמר קרא, ערוות אחותך בת אביך או בת ו... אמך, מולדת בית או מולדת חוץ? מה זה בית וחוץ? בין שאומרים לו לאביך קיים, זה מולדת בית, בין שאומרים לו לאביך הוצא, זה מולדת חוץ. ובכל אופן המארך המונח אותך היא. אומרת הגמרא, אם ככה, אמה, בן שאומר לו אביך, קיים בן שאומר לו לאביך רוצה, ואמר חמונה אחותך היא לרבות, אחותו משפחה ועובדת כוכבים, שאומרים לאבא, תוציא את האישה הזאת. עונה הגמרא, לא, אמר קרא בת אשת אביך, מי שיש לו אישות לאביך אבא, פרט לאחותו משפחה ועובדת כוכבים. אז פסוק, פסוק אחד מרבה גם סוג אחות, שבא מנישואים לא כשרים. אנחנו אמרנו חייבי כריתות, פסוק אחר ממעט אחות שבאה מנישואים לא כשרים. עין ושפחה וגויה. אז הוא מה ראית? אולי תגיד הפוך. עונה הגמרא מסתברא. חייבי כריתות, הבלי לרבות שכן תפסיר בקידושין לעלמא. נכון שאבא לא יכול לקדש אותה, כי היא קרובה שלו. אבל אנשים אחרים יכולים לתפוס בה קידושין. היא ברת קידושין. אומרת אמרה, אדרבה שפחה ועובדת כוכבים הבלי לרבות. דאי מגיירא לדידי נמי תפסי בקידושין, אם היא תתגייר, הוא בעצמו יוכל לקדש אותה. עונה גמר, אין דבר כזה, זה לא נכון, למה? לכי מגייר הגוף ואכינא זה כבר מישהו אחרת, זה לא אותה אחת שהייתה פה קודם. טוב, אז זה היה הדרשה של רבי יוסי ברב יהודה. שאתה אומר רב רבנן, שהם מהפסוק הזה, בת אשת אביך לומדים, שהוא עובר בו עוד לאו, אז למיעוט השבחה ועובדת כוכבים מנהלו. העליהו. עונה גמר, ענף כאילו, מהאישה וילדיה תהיה לאדוניה. רואים שאין, הבן לא, הוולד לא מתייחס לאבא שלו, אלא לשפחה. ורבי יוסי ברב יהודה, מה לך נכון שיש פסוק, אבל צריכים שניים. אחד בשפחה, זה האישה וילדיה, ואחד בעבודת כוכבים. וצריך, דיוש מיני שפחה איתם מודף קיים משום דן לחייס. לכן הילדים הולכים איתה. אבל עבודת כוכבים דהית לחייס, רש"י מביא את הדוגמה, שיש באומות העולם מחוץ. למשל, הדד רימון, בן תברימון, או בלדן בן בלדן, האם אלו? ויש מין נובלת כוכבים שום דולשייכה במצוות, לכן אין אצלה ייחוס. אבל שפחה לשייכת במצוות האם אלו? היא שפחה חייבת במצוות כמו אישה, לכן צריכה. ורבנה? אשכחן שפחה מהפסוק האישה ולידיה עובדת כוכבים מנה להוא וחיתם עיני לך משפחה הרי הנה הוא מצרך צריך עשינו עכשיו צריכותה אמר רבי יוחנן משמעון בן יוחאי אמר קרא כי אסיר את בנך מאחריי שם בפסוק כתוב שאל תיתן את בתך לגוי כי החתן הגוי הזה יסיר את הנכד יסיר את בנך מאחריי בנך מישראלית קרוי בנך, ואין בנך הבא מן הגויה קרוי בנך. לא כתוב כי תסיר הגויה את בנך. אלא בנה. אמר אבינו שמע מן הבן בתך הבא מן הגוי קרוי בנך. ויש חשש שהוא אבא שלו יסיר אותו מאחרי השם. טוב. לימק הסבר אבינו עובד כוכבים ועבד הבעל בת ישראל עוולת כשר? אומרת אמרה רגע לא, לא כשר נעיד בממזר להווה. כשר נמלו הווה. ישראל פסול מקרי. בכל אופן, מכל הדרשה פה ראינו שהבן של גויה הולך אחריה. הוא לא נקרא לבנך. אומרת הגמרא, היי בשבעה אומות קטין שהיו גרים בארץ ישראל, מי אמר לך שהוא הדין בכל שאר הגויים? אולי דווקא שבעה האומות שהם אדוקים מאוד בעבודה זרה יותר משאר האומות. עונה הגמרא כתוב בפסוק משהו מיותר כי יסיר לרבות כל המסירים. אני עניך רבי שמעון לפי רבי שמעון זה מיותר למה? די רשתה מלקרוא רבי שמעון אומר למה התורה לא רוצה שת... שתחתן את הבת שלך עם גוי כי הוא יסיר את הילד זה פשוט מסברה. אז למה התורה מוסיפה ומדגישה כי יסיר את בנך מאחריי? זה בא לרבות שאר אומות, שאר המסירים אבל אלא לרבנן זה לא מיותר, הם לא דורשים תמי לקרוא, אז מינה להו, אולי דווקא שבעה אומות. עונה הגמרא, מאן תנא שלנו דפלג עלי דרבי יוסי ורבי יהודה, זה רב שמעוני ידל אריש תמי אז הוא לשיטתו יש לנו כבר מקור לבת עובדת כוכבים. אומרת המשנה. מי שקידש אחת משתי אחיות, והתבלבל ואין יודע איזה מהן קידש. הוא לא יכול להתחתן עם אף אחת. כי כל אחת מהן היא ספק אחות אשתו. נותן גט לזו וגט לזו. מת. לפני שהוא נתן גט כמובן. ולא אח אחד. אז הוא חולץ אשתיהם. למה הוא לא יכול לייבם את שתיהם? כי כל אחת היא ספק אחות זקוקתו. לכן חולץ אשתיהם. ולמה אם הוא חלץ לראשונה לא יכול לייבם את השנייה? כי השנייה יכול להיות שהיא אחות חלוצתו. היו לו שניים, יש לו שני אחים. אחד חולץ לאחת, והאח השני יכול לייבם. ממה נפשך? אם היא זאת שצריכה איבום, אז הנה הוא מייבם אותה. ואם היא זאת שלא הייתה צריכה איבום, אז היא לא אחות חלוצתו. היא אחות חלוצת אחיו. ברגע שאחיו חלץ ל... חלץ לה, ברגע שאחיו חלץ לה שנייה, אז היא מותרת לו, לא היה לה אף פעם זיקה איתו. קדמו וכנסו, שני האחים האלה, אין מוציאים מידם. כי עכשיו, כרגע, כל אחת, זה לא אחות זקוקתו. כי אם הנפשכים מיבימתו, אז הוא נשוי ליבימתו. ואם היא לא הביאה אותו, אז כבר אחיו ייבם אותה. אז הוא יכול לקחת אותה. שניים שקידשו שתי אחיות, זה אינו יודע איזו קידש וזה אינו יודע איזו קידש. זה נותן שני גיטים וזה נותן שני גיטים. מתו. לזה אח אחד ולזה אח. לזה אח ולזה אח. זה חולץ לשתיהם וזה חולץ לשתיהם. לזה אחד ולזה שניים. היחיד שהוא אח יחיד הוא חולץ לשתיהם. ראשון, ואחרי שהוא חלץ לשתיהם, השניים אחד חולץ והוא אחריו יכול לייבם ואחד מייבם. קדמו השניים האלה וכנסו, אין מוציאים מידם. לזה שניים ולזה שניים וכל אחד יש לו שני אחים. אחיו של זה חולץ לאחד ואחיו של זה חולץ לאחד. אחיו של זה מייבם חלוצתו של זה ואחיו של זה מייבם חלוצתו של זה. קדמו שניים, השניים האחרים קדמו ו... קדמו שניים, מה התיקון? וחלצו. לא ייבמו השניים אחריהם. היינו השניים, שני האחים של אח אחד קדמו וחלצו. אז שני האחים של האח השני, שני, לא של האח, שני האחים של המקדש השני לא יכולים לייבם. כי כל אחת מהם לא יכול לקחת את אחות זקוקתו. אלא אחד חולץ ואחד מייבם, אבל אם הם קדמו וכנסו, אין מוצאין מידם. טוב, הגמרא עכשיו הבינה, תחילת הסיפור, הוא קידש אחת משתי אחיות, איך הוא קידש? שהוא אמר, אחת מכם מקודשת לי, וחלו הקידושין. שמע מן הקידושין מראש, שאין מסורים לביאה אבו קידושין? זה הרי לא יכול להיות. זה ספק גדול, יש צד גדול, ש... קידושים שמראש לא מסורים לביאה בכלל לא יכולים לחול. עונה הגמרא אחרי במעסקינא כשהוכרו. בהתחלה הוא קידש אחת, הוא יודע מי זאת, אבל הוא בסוף נתערבו. די קטני ואין יודע, שהוא כרגע לא יודע ולא קטני ואין ידוע, כאילו לא ידעו אף פעם, שמע מינא. טוב, אז אם החידוש כאן זה לא שקידושים שאין מסורים לביאה, אהב הוא קידושין, אז מה עיקר החידוש? ומה יקום השמנה? ודאי שכל אחד צריך גט ממנו, סייפי הצריך עליה. שמה אמרנו? מת ולא אך אחד, חולץ לשתיהם. היו לו שניים, אחד חולץ ואחד מיימם, שדווקא בסדר הזה, שקודם כל מייחלץ ועד הריבומה. אבל ריבומה ברייש של עודק או פגע ואחוז זקוקתו. עכשיו נעבור למקרה הבא. שניים שקידשו שתי החיות, אז בואו נלמד מכאן. שמע מן הקידושין שהם מסורים לבי אהבו קידושין. עונה הגמרא, חנמי מדובר כשיוכרו לו נתערבו. דקי נמי לקטני ואין יודע ולא קטני ואין ידוע. שמע מן נו. אשר אתם אמרה, ומאייקו מה השמאלן? סייפי הצריכה לי, מתו. לזה אחד ולזה שניים, היחיד חולץ לשניהם, והשניים, אחד חולץ ואחד מייבם. שאתם אמרה פשיטה. היינו ריישה. כבר חידשת בריישה שהראשון חולץ והשני מייבם. אומרת הגמרא, פה מה עוד יותר מלגזור תרי אח של האחד ולצד השני שני, שניים אז כיוון שאתה תתיר לשניים לאחד לחלוץ ואחד יאבל אולי בסוף גם האחד יאבל כל מה משמענו שלא גוזרים ודווקא קודם כל שהצד שיש לו אח אחד מחלץ ועוד אחר כך הצד השני אחד יחלוץ והשני יאבל אבל יבואו מברעי שלא נקו בגביה ומעל לשוק עם שני האחים מצד אחד הראשון יחלוץ והשני יחלוץ לפני שההוא, האח היחיד של המקדש השני יחלוץ, אולי עדיין הוא פוגע בבמה לשוק. המקרה השלישי, לזה שניים ולזה שניים. את אולם אני, היינו אח. עונה הגמרא, מה הוא לתאמה לגזור דין מהמייבן ולא חליצה? כיוון שאתה אומר פה שאח מצד אחד יחלוץ, אח מהצד השני יחלוץ, ואז זה ייבן וזה ייבן, אולי נגזור עליהם? כל משמע שלא גוזרים. טוב, עכשיו הגמרא באה ושואלת, הלכה מעניינת. בוא נחזור על הסיפור ונראה מה הקושייה. שני אנשים זרים. כל אחד מהם קידש אחת משתי אחיות. והם לא יודעים מי קידש את מי משתיהם מתו. לזה שני אחים ולזה שני אחים. אתה אומר יבוא אחד משני אחים ויחלוץ לראשונה. יבוא אחד משני אחים מהצד השני יחלוץ לשנייה. ואז מהבית הראשון הוא יכול לייבם את חלוצתו של הבית השני. ומהבית השני יכול לייבם את חלוצתו של הבית הראשון. מה מיישנם עוד אתנן בפרק הבא. ארבעה אחים שניים מהם נשואים שתי אחיות ומתו הנשואים את האחיות. הרי אלו חולצות ולא מתייבבות, אי אפשר בכלל להתייבם. וגם בדיעבד יש שם הצד שאם כנסו מוציאים מידם. ופה אתה אומר אם כנסו אין מוציאים מידם, מה ההבדל? עונה הגמרא יש הבדל גדול. אוכיישתא. הטעם. מה באמת הטעם שמה? <coughs> שאנחנו רואים חולצות ולא מתייבבות. אז יש שני טעמים. כבר הזכרנו למעלה שיש מחלוקת. האם יש זיקה? מה הכוונה יש זיקה? עצם זה שאחת זקוקה לפניו ליבום, זה אומר שיש לו איזה קשר כמו נישואים איתה. אז לפי מדאמר יש זיקה, אז ברגע שנפלו לפניו שתי אחיות משני בתים, כל אחת משלו יאכול זקוקה טוב והיא נאסרת לו. וכיוון שהיא נסרה לו לרגע אחד, אפילו שהיא אחר כך הותרה, כבר גמרנו, היא כבר חוזרת להיות עליו אסורה בגלל אשת אחיו שלא במקום מצווה. כבר <קפק> לא יכול יותר לייבם אותה לעולם. זה טעם אחד. טעם שני זה למען דמר אין זיקה. הוא אומר למה אסור לייבם? שם האח אחד ייבם, ואז האח השני לא יספיק לייבם את השנייה, והוא ימות. ואז נמצא שהאי תיתקע. היא תהיה פטורה אוטומטית, שהיא תיפול לפני ההוא, בגלל שהיא תהיה אחות אשתו, ואז הוא מבטל פה מצוות יבבו. אז אומרת אמרה, שמה, ששתי החיות האלה נשואים היו לשני אחים. אז אי למאן דאמר יש זיקה, יש זיקה. ואי למאן דאמר אסור לבטל מצוות יבמין, אז יש שם את הבעיה הזאת של אסור לבטל מצוות יבמין. אבל אחה, שתי אחיות לא היו נשואים לשני אחים. כל אחד ואחד הם ודידי קומיטרמי מתרמי עליה. יכול להיות שאשתו לא אשתו, יבימתו נופלת לפניו ליבור. לכן אם הם קדמו וכנסו לא מוצאים מידם. נתחיל להגיד למאן דאמר יש זיקה. גם כשהיה רגע שאמרנו לו אל תחלוץ לה, אל תיאבם רק תחלוץ, זה לא בגלל שמהרגע הזה יכול זקוקתו. לא היה פה רגע שיש זיקה, ואני אומר, היא אסורה עליו, ואז חוזר להיות פה איסור השטח. אתה פשוט אומר לא, לא לייבם, כי אולי היא במה לשוק של מישהו אחר, שמישהו מישהו זר. לכן קודם כל ההוא חולץ, אבל אחר כך הוא יכול לייבם. קדמו וכנסו, אין מוציאים מידם, תא נשי לב, אפילו שניהם כהנים. והם לוקחים פה נשים שחלצו להם. מותר לכהן לשא חלוצה, אסור לכהן לשא חלוצה, חלוצה זה כמו גרושה מדרבנן, אבל כאן מותר. מה איתה מה חלוצה דרבנני? וספק חלוצה לא גזרו ברבנן. למה? כי האישה הזאת שחלצו לה מישהו מהמשפחה של השני, זה לא ודאי חלוצה, חליצה, אולי היא יבימתו והוא צריך לייבם אותה. ספק חלוצה מותרת. שאתם ערב חלוצה זה איסור דה רבנני ואותן היא הגרושה, אין לי אלא גרושה חלוצה מנין תמוד לומר ואישה גרושה מאישה, המילה ואישה זה איתור. עונה גמרז רק מדה רבננו וקרא אסמכת בעלמה הוא. עד כאן דף חוב גדול